הדבר היחיד שיש לי לומר לשר האוצר כאן, בשם אלפי חללי הקורונה שקברת, שסירבת לשבת בקבינט הקורונה וגרמת לכל הגל הזה, בשם עשרות אלפי... חמש דקות, מיכאל, חמש דקות של התינופת. תן לי הערת פתיחה. אנחנו גם בכינוס על העסקים. באנו לדבר על עסקים, אבל בשם עשרות אלפי... באנו לדבר על עסקים. צריך גם להזכיר, אם כבר אתה מזכיר שרים ומתרים, היה אצלכם סייבר, דיגיטל, מתנסים. בשם עשרות אלפי העסקים שהפקרת, בשם מאות אלפי הילדים שהרעבת, אדוני, הדמעות של הילדים האלה יעמדו לך, ואני קורא לך בשם כל אלה, תתפטר. שלמה קרעי, תודה רבה.